תיקון רצפת גרנית פורצלן, סדק שבר ברצפה. כמובן נעשה פה תיאום צבע עם גוון ושלל צבעים, אדום, כחול, ירוק, שחור וכו'. עובב פה עם דבק אפוקסי מיוחד, ואחר כך הגימור המושלם. ויצא לנו זה, זה החומר, זה בערך הגוון. שימו לב. ואז אנחנו שמים, אתם רואים פה את הצדק? שימו לב. לא רואים כמעט. מושלם. זה הגוון המושלם. אוקיי? אחלה. תודה. תיקון קרמיקה, שברים, סדקים בגרנית פורצלן.